אתכם בחוץ קר. קר בחוץ? הוא שקשוק הקר. לאוטו בחינם, לא צריך קפה, אחותו, לאט לאט. זה יופי. ממש אין, פה, אקבר מקום זה פה לבוא באמת ולעשות שבילי הליכה. הייתי פעם בשוויץ בדבוס, וכל יום היינו לוקחים רכבל, עולים לאיזה הר ויורדים ברגל, היינו באוגוסט. מה? השלג עוד? וירד לנו שלג באמצע ההליכה שהיינו. מישהו שהחבר שהוא יודע גרמנית, כל יום רכבל להר אחר. די, נראות אבוס בן מזה, כי זה נאפי, תשמע.